דיני מחירות על מגוון דגמי הפרימיום של וולבו. גם ה-X30 החשמלי יהיה שם. 29 עד 31 בינואר באולמות. השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפעל, רואה לי רק את הנקודות הטובות. שאני רוצה להיות טוב רק לא יוצא לי, חסרות לי כולה כמה תפילות. והשם הוא גם ראה את הרצון שהיה לי, כשניסיתי לא אמרתי לו השם. רואה בביזיון שלי במה שהרגשתי, איך התחלתי שוב כל יום מחדש. והשם יתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב, ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. שומע מרחם עליי ותמיד עונה לי, עדיין לא ממשיך לחכות. מלא אותי בזה שאתה תמיד אוהבתי, תיתן לי כל יום מחדש מתנות. ותניד אותי ברחמים כאלו כמו שהעולם הזה נקרא חברים. שילכו כולם שכן את השם לתפילות ונחייך נהיה בריאים ונשים. שהשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. ותהיה לי פרנסה, תהיה לי עשירות, ורווקים ורווקות תהיה להם סיווג. תהיה גם רפואה שלמה ובריאות איתנה, חיים יפים מאושרים שנה אחרי שנה. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי